דל עמוד ב'. אתמול התחלנו. נחזור, זה כמה שורות בתחילת עמוד א'. והיא כדי מתנה לה, אהד לטעני. יש ששונים את מה ששמואל אמר, שאם זה ספק מוכן אסור, אז שונים את זה על מה שלמדנו בברייתא. טוב, מה כתוב בברייתא? שוחטים מן הניגרים ביום טוב. ניגרים זה ביברים. ביברים, מקומות שהחיות ניצודות ועומדות שם. ניגרים זה מלשון ניגרי מים. היום עושים חרצים שהחיות שותים מהם. אבל על שם זה קוראים לזה ניגרים. לא זה ביבר? ביבר זה מקום מוקף, מקום מגבר. לא. קוראים לזה ניגרים, למקומות האלו, על שם זה שיש להם שם ניגרים. כן, אבל הביבר בלי קשר. נכון, בלי קשר. אבל כאן מה שהברייתא אומרת, שוחטים מן הניגרים, אז הברייתא מדברת על מקומות שניצודים ועומדים, שהחיות ניצודים ועומדים. אם יש להם מה לשחוט. כן, וכיוון שהם ניצודים, אז מותר לשחוט מהם ביום טוב. מוזמנים. כן. אבל לא מן הרשתות ומן המכמרות. אסור לתפוס ביום טוב, אסור לשחוט ביום טוב מן הרשתות ומן המכמרות, כיוון שאנחנו לא יודעים אם הם ניצודו ביום טוב או שהם ניצודו לפני יום טוב. ובספק מוכן, אסור. רבי שמעון בן אלעזר אומר, בא ומצען מקולקלים מערב יום טוב. באו מצא מקולקלים מערב יום טוב, אז בידוע שמערב יום טוב ניצודו ומותרים. זאת אומרת, אם הוא בא ומצא את המצודה כשהיא מקולקלת, זאת אומרת, אתה רואה שהחבלים כבר מעורבים, זה לא כמו שאתה הנחת אותם מתוחים, את החבלים של הרשתות, אז בידוע שהבהמה ניצודה כבר מערב יום טוב. אם בערב יום טוב ראית שכבר זז שם משהו, סימן שאיזה חיה נתפסה שם. אז מותר לך לשחוט ביום טוב, כי בהכרח שהיא נתפסה כבר לפני יום טוב. אבל אין דעתך עליה. עדך, בטח שדעתך. מה נתקלקל? מה נתקלקל? כאילו ה... נתפס שם. לכן מותר, היא נתפסה לפני יום טוב. אבל באו מצאם מקולקלים ביום טוב. אז בידוע שביום טוב ניצודו ואסורים. אז בפשטות משמע, אם הוא בדק אותם מערב יום טוב, לפני כניסת החג הוא ראה שהכל מתוח, והוא יודע שלא נתפסה שם החמה. הוא היה עד בין השמשות. לא נתפסה החמה. הוא היה עד בין השמשות. כן, ערב יום טוב, לפני הדלקת נרות, בא וראה שלא נתפסה החיה. למחרת הוא בא ויודע ורואה שנתפסה החיה, אז בידוע שזה נתפס ביום טוב, ואסור לקחת מזה ביום טוב, אסור לשחוט. למה? לא משנה, למדנו את זה אתמול, כיוון שזה ניצוד ביום טוב, זה לא ניצוד בערב יום טוב, זה לא היה מוכן ומזומן לך בערב יום טוב. ואם דעתו על מה שהיא... אין דעתך, דעתך אתה לא יכול להיות. בצלה? אין, לא יכולה להיות לו דעת. למה? הוא אומר, חושב, מה שהיא... לא יעזור. דעה צריכה להיות על דבר מסוים. זה לא שמוכן לפנינו. אני לא יכול להגיד מי שבא יתפס פה, ברוך הבא. אין מצב, איזשהו סיטואציה אפילו מצא. לא. אם הוא ידע בבירור שזה נתפס בערב יום טוב. אמרנו כבר, מקודם. אם ידוע בבירור, אז מותר. אבל הוא לא כיוון דעתו על מה שנתפס. הוא יודע מה שנתפס בערב יום טוב, בשביל מה הוא שם מצודה, בשביל שלא תהיה דעתו. עצם, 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 הוא לא יודע אבל מה נתפס שם, הוא לא יודע רק מה נתפס, הוא לא יודע. הוא בא, בדק מערב יום טוב, רואה שנתפס שם, רואה שזה מקולקל, אז הוא יודע שנתפס שם, חיה. ולכן, הוא סומך דעתו. אז הוא יודע, סומך, שמה שנמצא ברשת, אני מחר לוקח, סומך דעתו. ודאי. שואלת הגמרא הגוף הקשיא. לכאורה, יש כאן סתירה מיני ולב בברייתא. למה? דן, יש לך? הגוף הקשיא. מה זה הגוף הקשיא? יש לי בוק שאתה תתפוס את הברייתא ותדקדק בה, תראה שיש כאן סתירה, לא ברורה. למה? אמר ברוך שאנו קולקלים מערב יום טוב, וידוע שמערב יום טוב ניצודו.
טוב, אבל... דבר מצא מקופלים, אז ככה אסורים. או, מה הגמרא מדייקת? כתוב שאם הוא בא ומצאם מקולקלים מערב יום טוב, אז סימן שכבר נתפסה שם לפני יום טוב חיה, ומותר לך לשחוט. משמע, שרק בגלל שאתה באת לפני יום טוב, וראית שנתפסה חיה, אז מותר. אבל אם אתה מסופק, משמע, יהיה אסור, אז על הספק אסור. בוא נלך לסיפה, אם הסיפה. אם הסיפה בא ומצאם מקולקלים ביום טוב, בידוע שביום טוב יסודי. תמה דבר מוצאים מקולקלים, נספק המערב יום טוב יסודו, המותרים. כתוב שאם הוא בא ביום טוב ומצא מקולקלים, אז הם אסורים. משמע, דווקא באופן שהוא בא ביום טוב, אבל אם הוא מסופק, ויודע שזה נתפס ביום טוב, אבל אם הוא מסופק, מותר. אז יהיה מותר. למה? אבל מהרי שער הדייקנו, שאסור. למה שער מותר? למה? ספק דרבנן לכולם. גם מה שמע מזה? מה שמע מזה? כאילו רק אם הוא בא ומצען אז... מה שמע שרק אם ברור שזה נתפס ביום טוב, אבל אם ספק, מותר. אבל זה צד, לא? הוא לא עשה כלום, זה צד לבד. זה ניצוד לבד. מתרצת הגמרא... אריקה אמר בואו מצען מקולקלים מערב יום טוב, וידוע שמערב יום טוב נשארו, הוא מותרי. אז ספק אני עשה כמי שניצוד ביום טוב אסורים. אבא רבי דעה, שמואל, הלכה כי רבי שמואל בן אלעזר. יפה מאוד. אם הוא בא ומצא מהערב יום טוב, אז יכול לצוד אותם, ואין בעיה. תפוס אותם, כן, לקחת אותם, לשחוט אותם. לשחוט אותם, לצודים כן, אבל מותר לו לקחת אותם, לשחוט אותם. אבל אם הוא מסופק, אז אפילו הספק הזה, זה כאילו ברור שזה נתפס ביום טוב ואסור. למה? ספק, בגלל שזה דבר שיש לו מתירי, ודבר שיש לו היתר בערב, אז אפילו שזה דרבנן, אנחנו מחמירים. כמו למשל, ולכן ביצה, אם יש לך ספק בביצה, אם היא נולדה בשבת או ביום חול, אסורה? למה? אבל זה ספק דרבנן. זה מוקצה, ומוקצה זה דרבנן. למה שזה דבר שיש לו מתירי? ככה משנה ברורה אומר בסימן שין כף ב' וככה למדנו בגמרא לעיל בדף ד' זה הגמרא. אביר, למה אתה לא מצל איזה שתייה? אתה רוצה לי אני לקנות מאה? אתה רואה? מה אתה צייה? אתה מציע לי. יש רצוי ויש רצוי. מה צריך לסבול אם מאמין את זה? אתה רוצה מים? מים, בסדר. מה קרה, אם חכה לפעם, תגידי, יאללה, סודת הפתעה, משהו. אתה כועס עליו? כועס עליך בחיים. עליו, עליו, עליו. טוב. אני חושב שאתה מעט דמי דמי. שכר ושכרוך, תגידו שגמרת, שנוכל להמשיך. זה לא רב, אבל הוא מוכל מן המיטור. תגיד לה עצמך. מותרים. ואמר מותרים הם. מה זה מותרים הם? למדנו במשנה. מעשה בנוכרי אחד שיביא דגים לרבן גמליאל. אין הרבה נוכרים כאלה שמביאים דגים לרבן גמליאל. אבל היה אחד כזה. אבל הכל אינטרס, מה סתם הוא מביא. מעשה בנוכרי שיביא דגים לרבן גמליאל. ואמר מותרים הם. רבן גמליאל אמר, הדגים האלה מותרים. אלא שאין רצוני לקבל אמנו, לא רצה לקבל את הדגים האלו. למה אבי נועם? מה היה הבעיה בדגים האלו? הדגים האלו, הוא הביא אותם ביום טוב. רבן גמליאל לא ידע אם הוא צד אותם ביום טוב או לא. אז רבן גמליאל אומר מהעיקר הדין, זה מותר. אבל אף על פי כן, לא רצה לקבל את זה. והביא אותם מחוץ לתחום? עוד מעט נראה. ויש לגוי תחום בכלל? זה לא קשור לגוי, זה קשור אליך. הוא לא קשור לגוי, זה קשור אליך. כל מה שהיה מחוץ לתחום, אז בשבילך זה נקרא מוקצה. אפילו אתה מדבר על דעת עצמו, לא דיברת מילה. קשור לך, אמר לך, היה מוקצה בשבילך. מוצא על ישראל להביא, אבל אם הגוי הביא... מוקצה בשבילך, כי אתה לא כיוונת שהיה מוקצה לזה לבוא אליך. והסחת דעתך. Come on.
אומרת הגמרא, מותרים הם, רבן גמליאל אמר מותרים הם. למה הם מותרים? תקרא הרי נוער. יש לך, ואני אצלו סיים. חזל את עמוד בין אבן מותרים הם, מותרים הם למים? כן. אתה יודע על מה זה הולך? מה? אתה יודע על מה זה הולך? לא, אני לא יודע. אבל מותרים הם. על מה שרבן גמליאל אמר, שמותר לאכול את הדגים. על הדגים. כן. מה מותר? מותר מה? אם נאכול מותר להשתמש בהם. מותר מה? לאכול אותם, לא יודע. לאכול? מי אמר? אולי רק לקבל. לקבל כי יכול להיות... כאילו לטלטל. כאילו לסור בהם משהו. אולי רק לטלטל, אבל לא לאכול. מה בעת עלי אמר? לא תליה ולא תליה. אם אתה מטלטל, אז תוכל את האחסי אמר, אתה תוכל מה? מה זה לא? מה זה לא? אבל הוא לא רק לטלטל אותה, אז מה הבעיה לומר אותם? כל הבעיה היא... לא תקטול. אה? לא תקטול. מה? מה בדיוק? רגע, לא תקטול. אוכל, החמירו. אולי נגיד שכשיש לך ספק אם צדו את זה היום או צדו את זה מאתמול, אז חכמים לא יעמידו דבריהם שיהיה אסור אפילו לטלטל. אז לגבי טלטול אפשר להגיד שחכמים התירו, אבל מי כאן ועד לאכול את זה, זה לא היה מוכן וזומן לך מהערב יום טוב, מי אמר שיתירו לך את זה? אבל למה אסרת לאכול מלכתחילה? הסברנו. באורגינל? הסברנו. כי עשינו טלטל? לא, זה אתה אומר. אוקיי. אמרנו, למה עשו? בגלל שכל אוכל שאתה מכין לך ביום טוב, אז האוכל הזה צריך להיות מזומן מהערב יום טוב. והדגים האלו, אם ביום טוב, בזמן כניסת יום טוב, הדגים האלו שטו להם בנהר, אז זאת אומרת שזה לא היה מוכן ומזומן לך. נכון שהגוי תפס ואתה לא עשית שום עבירה בזה שהוא תפס. זה נכון, זה סיפורים יפים. אבל תכלס, בזמן כניסת יום טוב, הדגים האלו היו מוכנים לך, דעתך הייתה יכולה להיות עליהם? לא, כי לך הרי אסור לצוד אותם. אז זה לא נקרא שדעתך עליהם. אז מי אמר שמותר לך לאכול אותם? אם דעתי הייתה כן, אם הגוי יביא... לא יעזור דעתך שתהיה עליהם, אין כזה דבר. אם הגוי יביא אני כן. זה לא יעזור, כי כל דבר שלך אסור לעשות, אז אסור לך גם לקבל, אסור לך ליהנות מזה. לא שייך שתהיה דעתך, זה מוקצה. דבר שיש לך מתחיל זה עוד עניין, זה לא קשור עכשיו. עכשיו אנחנו באים לדון בדעת רבן גמליאל. רבן גמליאל לא יתייחס לזה שזה דבר שיש לך מתחיל. רבן גמליאל התיר את זה ביום טוב. השאלה היא למה הוא התיר? הוא התיר לקבל, כאילו רק לקחת את זה מהגוי וללכת עם זה לפריזר, לשים את זה בהקפאה, או שרבן גמליאל אמר ודאי, קח את זה, תצלה את זה, תאכל. שלח לברוך. כן, זה השאלה. אז הגמרא מביאה... שתי דעות. הגמרא מביאה שתי דעות, יפה מאוד. דעה מנגל, דעה לקיבול. מותרים למה רב אמר? רב אמר מותרים לקבל ולוי אמר ולוי ולוי, לוי ולוי ולוי אמר מותרים באכילה אמר רב לעולם אל ימנע אדם עצמו מבית המדרש אפילו שעה אחת דענה כן דענה, מה אתה רוצה דענה? אני שאני אני ולוי, אני ולוי. אני ולוי, אבינן תמי, מה זה אבינן? היינו. היינו אבינן תמי דרבי. לפני רבי, היינו לפני רבי. היינו לפני רבי, כי אמרה, אמרה. כי אמרה להשמע אותה, כשהוא אמר את ההלכה הזאת. אז רב אומר, תראה, לעולם מה למנע אדם עצמו מבית המדרש? אפילו שעה אחת. אפילו הלך לשוק לאופקים ביום רביעי, לא ימנע עצמו, והשעה הזאת... לא יבטל. לא יבטל. היה אם אין כאן בורקס. למה? אם הוא גובר בולמוס. למה? הוא אומר, תראה, אני ולוי היינו לפני רבי, כשרבי אמר את ההלכה הזאת, מה שרבן גמליאל... רבי סיפר את המעשה הזה ברבן גמליאל. באורתא אמר... תמשיך, אבי נועם. באורתא אמר, מה זה באורתא? בלילה. בצפה זה לא. באורתא, בלילה. זה לשון סגירה, נכון? כן. באורתא אמר, מותרים באכילה. באורתא אמר, מותרים באכילה. בצפרא אמר, מה זה בצפרא? בוקר.
בבוקר אמר מותרים לקבל. אז רבי חזר בו. רבי, אתמול בערב רבי אמר מותרים באכילה. בבוקר אמר להם, עיינתי שוב פעם בהלכה הזאת, בערב אני חוזר בי. מה שאמרתי אתמול, שלדעת רבן גמליאל הם מותרים, ואתמול הסברתי מותרים באכילה, עכשיו אני אומר לא, לא מותרים באכילה, מותרים רק לקבל. אסור לאכול אותם, גם לדעת רבן גמליאל. אז אומר רב, אני באתי לשיעור בבוקר בבית המדרש, אז שמעתי כשרבי חזר בו, לוי לא בא לבית המדרש בבוקר, אז הוא לא שמע. אז הוא אומר, רב לוי אמר מותרים לאכול. תדע לך, זה לא נכון. לוי אומר את זה גם כן בשם רבי. אם לוי היה שומע שרבי חזר בו, אז היה חוזר בו גם, אבל הוא לא שמע, הוא לא בא לבית המדרש. אני לא היה קבל את המרות שלו. לוי קיבל מרבי. לוי היה תלמיד של רבי. אז כי הוא לא יכול לבנות על רבו. כן. הוא לא התכוון כאן, אבל לא כאן. אבל הוא לא יגיד בשמו. הוא אמר לו לא. כאן הוא לא אמר לי בשמו. אבל למה הוא אומר לך את הדעה? זה מה שהוא שמע. כן, הוא אומר את הדעה הזאת בגלל שהוא שמע ככה את רבי. אם הוא היה שמע מה שאני שמעתי, אז הוא לא היה אומר לי ככה. הירושלמי מספר על לוי, ירושלמי במסכת ירומות. שכמה נחת? כמה תלושה? היה רגע. שמו תורה, זה ירושלמי. וכתוב שרבי, באו לפני רבי ואמרו לו, יש לך איזה רב בשבילנו? שנעשה אותו רב אצלנו? אמר להם, כן, יש לי אחד מומחה מאוד, תמיד חכם גדול. ולפחו אותו, כן. שם קוראים לו רבי לוי בר סיסי. זה רבי לוי, לוי. לא, לא תנא. לא, תלמיד של רבי. היו עשרה תלמידים, לא, רבי, לא? מה? עשרה תלמידים, לא? כן. רבי היה תנא. בוודאי. נזכר במשניות. איך אחת היה נשאר? מה רבי? היו בתפר. הוא סוף התנאים. תפר. הוא חתם לתקופת התנאים. מי? הבסיסי, בבסיסי. הלוי? לא כתוב. ביוחנן, כן. הרב כתוב. ביוחנן, לא? ביוחנן לא כתוב, שפות אומרים. אז לוי, רבי שלח אותו להיות רב באותו מקום. כשהגיע לאותו מקום, אז עשו לו קתדרה, עשו לו איזו במה גבוהה, עם כל מיני שלטים, כרזות, צדיק בעל העיר, הצדיק המלובן, צדיק המשוחר, כל מיני כרזות למיניהם. ראו ויעלו אותו לתיבה, ואז שאלו אותו כמה שאלות, הוא לא ידע. שאלו אותו עוד כמה שאלות, גם לא ידע. באו לפני רבי, אמרו לו, וזה מה ששלחת לנו, ארי נעשה שועל. הארי הזה שאמרת, אפילו שועל לו. אנחנו שואלים אותו שאלות, הוא לא עונה. אמר להם רבי, מה שאלתם אותו? אמרו לו, ככה וככה. קרא לו רבי. אמר לו, תגיד לי, מה הדין בכזה וכזה? ענה לו מיד, על המקום. אמר לו, אז איך זה ששם שם כמה לא ענית? אמר לו, רבי, שם הם עשו לי כזאת עם במה גבוהה. עשו במה גבוהה, גם הלב שלי גבה למעלה. כשמתגאה, כל חכמתו מסתובקת ממנו. כמו שהבן יש חי כותב, לא הקפדן, אין הקפדן מלמד, כי אין לו מה ללמד. כי הוא קפדן, הוא כועס, הוא גאוותן. ומי שמתגאה, חכמתו מסתלקת ממנו. אז אומר לו, מי שמתגאה, אז החכמה מסתלקת ממנו, אז אני הסתלקה ממני החכמה. אז לכן לא ידעתי לענות להם. ככה זה. רואים שגם גדולי האמוראים, אבל אם היה להם ככה איזה נדנוד קל, לפי הערך שלהם, לפי הדרגה שלהם, אז גם כן, היו שופכים את מה שהם לומדים. טוב? נקים מאדם פקוד עשרה, הם היו אנשים גדולים. ודאי. נכון? בלי ספק. טוב, בוא נמשיך. אז הרבי אומר ככה, אז רב אומר ככה. אנא דאבי במדרש עד רבי, לוי, ולא אבא במדרש לא עד הרבה. לוי שלא היה בבית המדרש, אז לוי לא חזר בו. טוב, הלאה. נמשיך. מי טיבי.
המטבע נופרי שהביא דורון לישראל, אפילו דגים, פעמים מפולמים. דגים מפולמים, מה זה דגים מפולמים? דגים לחים, רואים עליהם ככה שעכשיו יעלו אותם מעל ההר. מלא בשר. הוא שופע. לא מלא בשר, זה לא משנה. דגים יפים, טרי, דגים טריים. טריים, מלא בשר, אני לא קוצים. כן. אז כתוב, מכרי שהביא דורון לישראל, אפילו דגים המפולמים ופירות בני יומם מותרים. טוב? ביש למה למן דאמר? ביש למה למן דאמר? מותרים לקבל שפיר. שפיר. אלא, למן. מה השפיר? מה זה שפיר? טוב. טוב. מה טוב? מותרים רק לקבל. אבל הרי הביאו אותם היום. בסדר. לא אמרתי לך לאכול אותם. ובאגוי לא נכון מפיה במוקצה. כן, אבל הוא יביא לך אותם. אתה עכשיו צריך לטלטל אותם. לא, הוא יביא סיב. נכון. הם מותרים לקבל. לקבל. לקבל, פרושו של הרב. לא לקבל ביד, סיבו. לא, זה אתה, זה הפרושים של בר. שלי, כן. להניח. לא. לקבל, סיבו. אני אומר את המשנה לא אומר. לקבל הכוונה, אל תגיד לו, עזוב אותי. ברוך, מותרים לקבל. ביד, שוב, מותרים בטלטול. אם זה מותרים להניח, זה אביאל שואל אותך שאלה טובה, מה החידוש? מה החידוש? גם בשבת, לא רק ביום טוב. להניח. גוי בא, מביא לי ענבים, משהו כתף אותם היום. רגע לו, שים אותם בצד. לא. מה לא? אסור לך לקבל. מותר. אפילו כתב בשבילך? כן, אני לא אוכל את זה עכשיו, אני אוכל את זה בשבת. אני אוכל במוצאי שבת. מותר לך לקבל? כן. אני אחכה בכדי שיעשו. אני לא נהנה ממלאכת שבת. מותר. מותר. ודאי. אחרי. אין מרית העין. איך? אין מרית העין. איזה מרית העין יש כאן? אני אמרתי לו לא לעשות את זה. אני לא עושה את זה, מה אתה רוצה? הוא לא משרת שלי. זה בעיה שלו. איפה שהחכמים לא גזרו משום מרית העין, אנחנו לא נגזור. מי פעם עשתה לו טובה? מה זה קשור? לא, מה, בגלל שעשית לו טובה, צריך לקטוף לי בננות בשבת? מה זה קשור? רוצה לעשות לך טובה, מה? זה הטובה היחידה שיש, לקטוף בננות. בינתיים. זה הטובה היחידה. אני חושב. לא רואה שהוא עשה את זה מהגבישת טובה, מה שאתה עשה את זה? לא, יש טובה שעשית, ויש טובה שהוא מצפה ממך. הוא בחר לקטוף. יש הבדל עצום. אבל הוא בחר לקטוף. הוא עשה עבירה? מגוי? מגוי לא? אוקיי. איך נקבר עם הרבה? אני עשה עבירה שקיבלתי את זה? לא. לא השאלה שלי, מה? לא עשית, אבל איזה עבירה קיבלתי? לא השאלה. לא עשיתי שום עבירה. שאם תקבל עכשיו, אבל עוד פעם יעשה בשבילך. אז הגמרא מבינה עכשיו שבפשטות מדובר בפירות שהוא תלש אותם היום. ועל זה הגמרא שואלת, ביש למה למאן דאמר מותרים לקבל שפיר? אלא למאן דאמר, הלאה, אלא למאן דאמר מותרים באכילה פירות בני יומם, מי השארנו באכילה? מה, פירות בני יומם, פירות שתלשו אותם היום, יש מישהו שיתיר אותם באכילה? איך יש אפשרות לאכול פירות שתלשו אותם היום? לא. הרי בערב יום טוב זה היה מוקצה, זה היה מחובר לאילן, זה התקצאי, נכון? פרי שנפל ביום טוב מן האילן. אני לא עשיתי בו כלום, לא נגעתי בו לרעה. אתה לא יכול אותו? מה אתה אומר מוטי? נפל תפוח? לא, סור. למה? מוקצה בין השמה שלו. לא יודעים, שקטפו אותו, שנפל באותו אילן. היה מוקצה בין השמה. נפל לבד, אני לא נגעתי בו. אפילו, גם עשו. למה? היה מוקצה בין השמשות. כי היה מוקצה בערב שבת, בין השמשות כל היום. כי בערב יום טוב, זה היה מחובר, מותר לך לתלוש? ספק חשיכה, ספק אינה חשיכה, מותר לך לתלוש? לא. על הקצה עדיף שלא. מה על הקצה? לתלוש, תאנה, ככה מהעץ. אתה מדבר בקריצת שבת? כן. ספק עכשיו. בין השמשות, ספק יום, ספק לילה. לא. למה עשו? ספק דאורייתא. ספק דאורייתא, איך תתלוש? אומרים שספק דאורייתא זה דרבנן. נו, מה זה קשור? זה מחלוקת. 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 נו, ספק. אבל מה זה קשור? מה זה קשור? אם יש פרי, שרק שהוא נופל מהצפה אוכלים. בספק. לא, דאורייתא זה דרבנן. רק שהוא נופל, אז הם אוכלים אותו. נו. מה השאלה? אז יהיה מותר לקחת מהרצפה ולאכול? למה? לא יהיה. כי זה מה עוזר? כי היה מוקצה. מתי זה נפל? שבת. לא יודע, אני לא יודע מתי זה נפל. ספק, אסור.
אבל ככה אוכלים אותו שהוא נופל. מזמן למדנו את זה. מה זה קשור? נכון, מזמן, בתחילת המסכת, אתה זוכר טוב. נכון? נראה אם צורים זוכר. עוד אנשים, דקו. זה פירות אנשים. לא, עזבתי אולי בגלל שזה ככה זרש. אם אתה יודע שזה... זה מוקצה מחמת איסור. בערב שבת בין השמשות אסור לי לתלוש. ערב שבת בין השמשות, ספק יום, ספק לילה. מותר לי לתלוש את הפרי? אסור. אבל הוא מתלש מעצמו. לא משנה, זה לא היה ראוי לך. זה לא איסור. לא. עמיגו דית קצאי, למה זה הוא קצה? בגלל שלך היה אסור לתלוש את זה. אוקיי. אז לך זה לא ראוי. בסדר. יופי. למה לא ראוי? זה לא ראוי לך. כי אסור לך לתלוש. למה הסחת דעתך? כי אסור לך לתלוש. אסור לך לתלוש. אבל אם תלש מעצמו, אולי יבטל את המחשבה שלך. איך יבטל? שואל. לא, מה פתאום. אתה צריך שתהיה דעתך בערב שבת על הפרי הזה. לא הייתה דעתך. טוב, הלאה. נאסר אותו באכילה. ובטלפון לא. כי הוא נתלש מעצמו. מה יש? זה הגמרא עכשיו שואלת. אתה בספק, אני לא יודע. בספק, בוודאי. זה גמרא הרבה. אני מותר לך לטלטל אותו. הוא אריש לך ספק נפל בשבת ספק, נכון? לאכול אסור. למה? כי אתה קצת את דעתך בשביל לאכול. אבל לטלטל אותו. כי הוא נתלש מעצמו. טלטל אותו. מה הבעיה? למה שיהיה מותר? למה לא? כי הוא נתלש מעצמו, אתה לא תלש. אז מה? טלטל. הוא מוקצה, הוא מוקצה. הקצת את דעתך מלאכון, נכון? לא. כי אסור לך לתלוש. אבל כשהוא נתלש מעצמו, טלטל. ולטלטל אותו מותר? למה לא? כן? למה? כן, לטלטל אותו מותר באילן? לא באילן. תלוש. תלוש אני מדבר, לא באילן. תלוש. אם הוא על האילן והוא מוקצה, זה בטוח שזה כמו שהוא מוקצה באכילה, הוא מוקצה גם בטלטול. לא על האילן, הוא נתלש מעצמו נפל. נו. לאכול, לאסור לך. למה קצת את הדעת לך מלאכול? אבל הוא נתלש מעצמו, תלטל אותו. למה? למה שיהיה מותר לטלטל? למה אסור? כי כל מוקצה, אז כמו שהוא מוקצה בטלטול, הוא מוקצה גם באכילה. כשאתה בא ותולש, אתה נתלש מעצמו. למה לא נתלש אותו בטלטול? למה? זה מוקצה. טוב, שם. מה זה למה? מוקצה. אומרת הגמרא, ולתעריך, פירות בני יומן, מי שרו בטלטול. מה אתה רוצה להגיד? שזה אסור באכילה. כל מה שמותר זה רק לקבל. נו, וזה איך תסביר? כתוב בברייתא, נוכרי שהביא דורון לישראל, אפילו דגים המפולמים ופירות בני יומן מותרים. מה אתה רוצה להסביר? מה זה מותרים? מותרים לטלטל. יש, אפשר כזה שיהיה כזה דבר שהפרי ייפול מהאילן ביום טוב ויהיה מותר לטלטל אותו? לא יכול, רק לטלטל? שייך בכלל כזה דבר? אי אפשר. זה פשוט שאי אפשר לעשות את זה. למה? מוקצה. אם אדם לא הסיעה אם אדם יעזור. אם אדם בערב שבת אומר כל מה שיפול בשבת זה לא יעזור. אני אטלטל, לא אוכל. זה לא יעזור. למה? הוא לא הסיעה בכלל. זה לא יעזור. שתה נעומה עכשיו. מי שרוצה לעשות את השאלה. מה חביבים, מה חביבים? שתים שלוש. אם אני לא אגן על עצמי, מי אגן? אתם לרדת עליי יודעים, אבל אני אגן על עצמי. שהם כעין בני יומן. אלא לעולם אומרת הגמרא בברייתא מדובר לא בפירות שהם נתלשו ביום טוב. פירות שנתלשו ביום טוב זה פשוט שאסור לטלטל אותם ואסור וכל שכן שאסור לאכול. בברייתא מדובר בפירות שנתלשו מערב יום טוב. אז למה הברייתא קוראת לזה פירות בני יומן? בגלל שזה כל כך פירות יפים שהם נראים כמו בני יומן. יש פירות שכשנקטו אותם, אז הם היו טומנים אותם בירק כדי שהלחות לא תברח. אז לכן זה נקרא פירות בני יומם. מניין לנו? מניין? מחמת, מחמת חומר הקושייה. הקושייה כל כך גדולה שלא ייתכן לומר שעל פירות בני יומם יהיה מותר לקבל אותם, כי פירות בני יומם הרי הם אסורים בטלטול. זה פשוט וברור לגמרא שפירות שנתלשו ביום טוב
אז הם אסורים בטלטול. אז כיוון שהם מוכרחים לומר, אז מה זה פירות בני יומן מותרים? על כורחנו לומר שזה לא בני יומן ממש. זה פירות שהם נראים בני יומן. אמר רב פאפה, עמי, תקרא. אמר רב פאפה. אמר רב פאפה, הלכתה. הלכתה, הלכה. נוכרי שהבידו על ישראל ביום טוב, אם יש מאותו עמים במחובר, אסור, ולערבב מימי אסורים. כדי שאסור, אם אין מאותו עמים במחובר. תוך התחום? תוך התחום מותר, חוץ לתחום אסור. והבא? והבא בשביל ישראל, זה מותר לישראל. והבא בשביל ישראל. והבא בשביל ישראל, זה מותר לישראל אחר. טוב, עד כאן. אז מה רב פאפה פסק הלכה? רב פאפה אומר ככה, נוכרי שהביא דורון לישראל ביום טוב. אם יש מאותו עמין במחובר, מה הכוונה אם יש מאותו עמין במחובר? מה הכוונה אם יש מאותו עמין במחובר? תעזרו לי רבותיי. מה זה אם יש מאותו עמין? אם סתם נגיד תפוזים שהם באזור, או דברים על הארץ. שימה שכתב אותם פה מהאזור. יפה מאוד. או שאתה נגיד לך פרסקים. יפה מאוד. אז אם הנוכרי בא והביא לך סלסלה של פירות, והסלסלה של הפירות האלו, אז זה נראה שהוא, יכול להיות שהוא הביא אותם גם כן, תלש אותם היום. אבל הוא גם באזור, הוא גם תרגור באזור שלנו, לא? למה? הוא מוגר בעיר אחרת, שם בעיר אחרת. רגע, זה כבר עניין אחר של חוץ לתחום. זה תכף הגמרא תתייחס לזה מיד, משפט הבא. אבל קודם כל הוא מתחיל, אם יש מאותו עמין במחובר, אסור. למה? כי יכול להיות שהוא תלש את זה היום. כן, בא אליך גוי עם סלסלה של הפרסקים, ביום טוב. אתה יודע, עכשיו זה שבועות, זה העונה של הפרסקים, יכול להיות שהוא תלש את זה היום. אסור לך לאכול מהפירות האלו ביום טוב. אסור. ולערב, במוצאי יום טוב, גם כן אסור לך ליהנות מזה עד כדי זמן בכדי שיעשו. כדי לא ליהנות ממלאכה שהגוי עשה לך באיסור. רק לישראל אבל אם הוא עשה את זה בשביל ישראל. אם אתה יודע שהוא עשה את זה בשביל חבר שלו ובסוף הוא לא רצה והוא הביא לך את זה, זה בסדר? לא משנה, אבל זה היה מוקצה בשבילך בערב יום טוב. ואם אין מאותו עמין במחובר, אם אין מאותו עמין במחובר, נגיד הוא בא אליך עכשיו עם קופסה של מורים, של תירס, ודאי שהוא לא כתף את זה היום. אין איזה בעיה של כתיף ביום טוב. מה כן הבעיה? כשרות בדץ. מה הבעיה? הוא בא בתחום פה? או, תוך התחום. אם הוא בא מפה, אתה שואל אותו, תגיד לי, איפה באת? מהודעיה. תוך התחום. מותר. אבל אם הוא בא מחוץ לתחום, איפה באת עכשיו? מדימונה. חוץ מהשיבור שבא. חוץ מהשיבור. אז? אמר, אני פעם בקל סגנות בירה שחורה. אמרתי לה, פה הרגע תקנה לי. הוא אומר, שמוע, יש פה את החנות הזאת, אמרתם לו, סגור, באמת, אם אתה תקנה. שהחנות שמוכרים את הנקניקים של החזירים וכל זה. אני לא מסוגל שיקנו משם, כפי שזה סגור, הרמטי, הכל, לא יכול שיקנו משם. אבל אסור לקנות משם. סתם, אתה מוריד מישהו, אומר, שמוע, אני קונה לך בקבוק, סגור, הרמטי. אסור. שכל החנות יודעים ליד טרפות. מותר לקנות אותו. בעיקר ההלכה מותר. בעיקר ההלכה מותר. בעיקר ההלכה מותר. לא רק זה, גם הוא נוגע בשמן של הנקניקים בידיים, נוגע חבר בחוץ. לא לסייע, בן אדם רואה אותך נכנס לחנות כאילו. זה רגש. אתה מראית עין. עדיין, אם יהיה לך זקן, כמו ברנו, חסרו לך להיכנס לשם. פעם. מה? מה זה רחוץ? זה מסעד שהמחלה זה אני לא קשור. ברוך. ניצחון. אני סיבור פעם ניצחון, אתה יודע? האם מותר להיכנס עם כדי שיש לך? בעיה. יראו אותך שם, תראו שאתה נכנסת לקנות, תראה זה. תראו שזה בלמוס ו... כן, אבל פעם, אז לא היו פה שכולם, אז לא היה גם מצב של אלקטרונים. אין מצב שיחשבו שצריך להתקשר. מה הסבירות? רגילים להיכנס למקום כזה. להתקשר. טלפון ציבורי לא שמים סתם. יש סתם הטלפון, בלי התחנה ציבורית. שמים טלפון ציבורי, שמים במשרדה שעובדת, כן? שאנשים יבואו ויתקשרו. מה ציבורי? יש גם בתחנות. אבל אין תחנות, אין, שמה. יש, אין כזה דבר. שמה, שמה זה, אני שואל, שמה. אני פעם עשיתי מעבודה למשרדה הזאת, לפני שנים. יש מישהו שהוא קבלן, שהוא אבא של השותף שם, מקום המדינה. איזה משרדה מותי? ניצחון. זה אמר לי, בוא תעשה, אה? לא, אני חושב שיש לך זכרות.
זה לא יבוא לעשות משפוס בעבודה רק מאחורה, לא מקדימה, לא נמאס לי בפנים. רק בחצר אני עובד. אמרתי לו את העבודה בחצר, אמרתי לו מה עם הכסף, אמר לי מחר בזאת השגית. טוב, רק בשביל... בואו נגמור את השורה, והבא בשביל ישראל, זה מותר לישראל אחר. אם גוי הביא מחוץ לתחום בשביל ישראל אחד, אז בשביל ראובן, נגיד הוא הביא את זה בשביל ראובן. אז לראובן אסור, כי הוא בא מחוץ לתחום. אבל לשמעון מותר. למה? אומר רש"י, לא שמעתי טעם מקובל בדבר. אין לי הסבר ברור. אם אתה אומר שאם זה מחוץ לתחום אז אסור מצד מוקצה, אז מה, לראובן זה אסור ולשמעון פתאום זה מותר? אם גוי עכשיו בא מדימונה, הביא לי קופסת תירס, שואל אותם, בשביל מי הבאת את זה? בשבילי. אבל לי אסור. תפוק אצל ברוך, תתקבל בזרעה בברכה. למה? אם לי אסור מצד מוקצה, אז גם לך זה אסור מצד מוקצה. הרי גם לי זה בא מחוץ לתחום, גם לך זה בא מחוץ לתחום. אומר רש"י, כנראה שלגבי איסור תחומים שזה מדרבנן, אז לא יחמירו רבנן כולהי, לא יחמירו כל כך, די לנו בזה שיחמירו על מי שיביאו בשבילו. אבל מספיק, לא רוצה שבת, למה בכדי שיעשו? לא רוצה שבת. לא, כדי שלא תהנה ממלאכה שנעשית באיסור בשבילך. מספיק. מספיק, נעזור לשבת, מספיק. מה? נעזור לשבת לאותו יהודי. למה נחמיר לו עד שיעשו? בגלל שאם הוא מוצאי שבת מיד הוא יהיה לו מותר, אז הוא ילמד שעה, טוב, בשבת לא, אבל מוצאי שבת מיד בצאת שבת. אז יש לי מוכן למזומן. אז הוא יוצא שהוא עדיין נהנה ממלאכת שבת. אז אני אומר לו, לא, אתה לא תהנה ממלאכת שבת. כמה זמן לוקח לנסוע ולחזור משעה לשם? שעה וחצי, כמה זה מפה לדימונה? שעה הלוך, שעה חזור. חכה שעתיים, ואז יהיה מותר לך לאכול. וליהודי אחר מיד בשבת מותר? כן. למה? למה? אתה צריך לא פה בשבת מיד. לא, גם בשבת עצמה מותר. למה? איך יעני, מי כתבי לכתבי? זאת אומרת, שכיוון שאיסור תחומים דה רבנן, עדיין לנו... תתיר ליהודי אחר במוצאי שבת. לא, לא צריך להחמיר כל כך. לא כל כך, די לנו... על מי שלא הביאו בשבילו, לא החמירו בכלל. או שככה או שככה. בכלל. יש פה.